התרגיל הבא נקרא pencil push-ups, או שכיבות צמיחה של עיפרון. אנחנו משתמשים בעיפרון, אפשר כמובן להשתמש בכל חפץ אחר, עיפרון זה פשוט הכי נוח. מוקד המבט שלנו יהיה בדרך כלל קצה העיפרון או המחק. נקודת ההתחלה היא שהעיפרון נמצא מרחק של יד פשוטה מהפנים. אנחנו מתמקדים בעיפרון כאשר המחק או מוקד הראייה נמצא בגובה העיניים, במרכז שדה הראייה. אנחנו לאט לאט מקרבים אותו אל העיניים, כאשר אנחנו עוצרים בנקודה שבה אנחנו מתחילים לראות את המחק לא בפוקוס. עוצרים ולאט לאט מתרחקים, שוב פעם עד שהיד פשוטה לחלוטין. וחוזרים ומתקרבים, לשמור על המחק בפוקוס. ברגע שהוא נהיה לא בפוקוס, עוצרים ולאט לאט מתרחקים. בסופו של דבר המטרה היא להגיע למצב שבו המחק נמצא כ5 סנטימטר מהעיניים, ואנחנו יכולים למקד את העיניים על המחק ולראות אותו ברור גם במרחק של 5 סנטימטר בערך מהפנים. חשוב לעשות את התרגיל הזה לאט, חשוב לעשות אותו לפי ההמלצות מבחינת מספר חזרות ומספר סטים ביום.